טוב, התמונות של יושב ראש הרשות הפלסטינית אבו מאזן מבית החולים בישרו, למי שזה ידיג אותו, שמצבו של הרעיס משתפר. אבל מה עם מצב האנטישמיות של אבו מאזן, כפי שהיא באה לידי ביטוי באותה קריקטורה בעיתון שבחר, כנראה לא במקרה להחזיק מול המצלמות, אותו חייל ישראלי שמחליף את בקבוק החלב של אותה תינוקת פלסטינית בבקבוק רעל. דוקטור גוסטבו פרדניק, שלום לך, לילה טוב. שלום אמיר. זאת אנטישמיות מה שראינו באותה קריקטורה? לא, כל ספק. אתה יודע שכל המיתולוגיה היודופובית, אני מעדיף את המילה יודופובי על פני אנטישמיות, כי היא הרבה יותר קולעת, שמים אין ו... אנשים נגד השמים מעולם לא היו. מדוע? אבל... אגב, בואו נפתח לרגע סוגריים בדיון שלנו. למה יודופובית ולא אנטישמית? יודופוביה ואנטישמיות הוטבעו באותה תקופה, בסוף המאה ה-19. כן. אחת על ידי אנטישמי או יודופוב גרמני, וילהם מר, הוא קבע את המילה אנטישמיות. והשנייה על ידי הוגה דעות לאומי יהודי ליאון פינסקר. ו... משום מה, יש סיבות לכך, אנטישמיות השתרשה הרבה יותר, אבל היא לא, היא מטעה, כי בעצם שמים אין, ואנטישמים מעולם לא היו, היו עמים שמים, ולקרוא לשנאה נגד היהודים, אנטישמים, זה מאפשר להרבה מנהיגים ערבים, זה קרה עם קדאפי, קרה עם אסד, שאמרו, איך אני יכול להיות אנטישמי? אם אני שמי, שזה פשוט משחק מילים, אין לזה שום טעם. שזה במובן מסוים גם מחזיר אותנו לאותו דיון עתיק בשאלה, האם כל דבר שהוא שנאת ישראל הוא באופן אוטומטי גם אנטישמי? כי גם זה אנחנו יודעים קיים לא מעט בעולם, כשאנחנו מדברים על היחס לישראל, למשל תנועת ה-BDS. אבל יש תנאים אובייקטיביים כדי להגדיר מתי כן ומתי לא. BDS בוודאי שזה יודופובית, כי היא מתוך כל המדינות שבעולם רוצה להשמיד אך ורק המדינה היהודית. אז אם אתה, יש לך ביקורות כלפי הרבה מדינות, כולל ישראל, בוודאי שאתה לא יודופובית, אבל אם מתוך 200 מדינות שיש בעולם, רק את המדינה היהודית, אתה רוצה לעשות ממנה דמוניזציה ולהשמיד אותה בעצם בפועל, אז בוודאי שאתה יודופובי. שאבו מאזן הוא כן נכנס לקטגוריה, לא צריך להפתיע את אף אחד. אני רציתי להגיד שהמיתולוגיה הזאת, שבימי הביניים אנחנו רצחנו ילדים נוצרים כדי לשתות את הדם שלהם, הוא עברה בדיוק אותו דבר, וישראל, מדינת ישראל סופגת אותה עכשיו, שהישראלים אוהבים להרוג ילדים פלסטינים, כפי שראינו בתנועה. אבל כאשר... זאת התמצית, אתה אומר, הקריקטורה הזאת, הפנים הדמוניות האלה של אותו חייל, אל מול אותה תינוקת, שרק צריך לומר, זאת תינוקת שמתה כנראה מקשל בליבה במהלך האירועים בגבול הרצועה, וחמאס, כמו שאנחנו יודעים, אפילו שילם למשפחתה כמה אלפי שקלים או כמה אלפי דולרים, כדי לומר שזה בגלל החיילים, כל מה שקרה שם. זה ביטוי קטן. היודופוביה של אבו מאזן היא מתבטאת במיוחד על הכחשת השואה. הוא כתב ספר על הכחשת השואה וחזר. הדוקטורט שלו. כן. נכון. והוא חזר על זה במאמר האחרון שהתפרסם בכל מקום, ואפילו הניו יורק טיימס השמאלני אמר זה צריך להיות המאמר או הנאום האחרון שלו. אחרי שהוא אמר דבר כזה הוא פסול, אבל כפי שאתה יודע הם שוכחים מהר מאוד. אבל כאשר בונים את סולם היודופוביה בעולם ובודקים איפה יש מדינות יותר נוטות ליהודופוביה ופחות, בראש הסולם זה הרשות הפלסטינית. שם נמצאים שונאי ישראל הסורפים, שקשה מאוד לצפות שזה יהיה, תהיה נסיגה במצב הזה. אז לא צריך להיות, להפתיע את אף אחד שמנהיגם הוא גם כך. לא, זה נורא מדכא, נניח מנקודת המבט של מי שמגדירים את עצמם כאנשי מחנה השלום. כלומר, לפי מה שאתה מתאר כאן, גרעין אנטישמי מאוד מאוד מובהק, אין שום סיכוי לדבר איתה. שני עשורים אחרים חלה ביודופוביה תזוזה מימין לשמאל. עכשיו, השמאלנים הם היודופובים הרבה יותר מיליטנטים. הם קיבלו על עצמם את כל המיתולוגיה של דמוניזציה של היהודים, שעכשיו זורקים כלפי מדינת ישראל ועושים ממדינת ישראל ורק ממנה מדינה דמונית. דוקטור גוסטבו פרדניק, אני מודה לך מאוד, זאת הייתה שיחה מאוד מעניינת. תודה רבה לך, אדוני. תודה, אדמיר.